אני התפקדתי. אני יניב מחולון. גם אני התפקדתי. אני בועז קינג. גם אני התפקדתי. אני ארי ברקוביץ' מנתניה, גם אני התפקדתי. אני אביטל פליימר מפתח תקווה, גם אני התפקדתי. אסף מירון מקריית ארבע, גם אני התפקדתי. אני דוד סגיאל מרעננה, גם אני התפקדתי. אני צוהל, גם אני התפקדתי. אני שמוליק שוף מאריאל, גם אני התפקדתי לבית היהודי. אני אביחי ממעלה אדומים, גם אני התפקדתי. אני נחמיה סקיטל מראש העין, גם אני התפקדתי. אני דוד אדון מכוכב יאיר, וגם אני התפקדתי. אני בטוח בזה שבהנהגה היום במדינה צריכה לעמוד הנהגה ציונית ברשות איילת שקד ונפתלי בנט. אם נפתלי ואיילת לא היו בכנסת, המצב פה לא יהיה טוב. בואו כולם תתפקדו. נפתלי לוחם סיירת מטכ"ל ואיילת מישראל שלי, יש להם את הכוח לעשות את השינוי. התפקדתי, אי אפשר רק לשבת בבית ולקטר. הגיע הזמן לתפוס מיקרו. גם אני התפקדתי כי הגיע הזמן לא... אם בנט לא לוקח, נהיה למלאכה. אני חיכיתי למהלך הזה ישנים, ועכשיו יש לנו אפשרות לשנות את הדברים במדינת ישראל, ובאמת תהיה מדינה יהודית, ציונית, כמו שצריך. אני מאמין שנפתלי יכול להביא את השינוי. אני חושב שאנחנו צריכים מדינה יהודית אמיתית. גם אני התפקדתי!